בואו נראה אם תל אביבים הולכים להצביע בן גביר. את כידוע מצביעה בן גביר. אוי ואבוי לך. אני לא מצביע בן גביר. אז מה בסוף? אני מצביע מרץ. קבלו אותם, נוער מרץ. רק בן גביר, אוי ואבוי. אני אומר לך רק בן גביר. אתה מצביע בן גביר? רק בן גביר. גם פה, מרכז תל אביב? כן. אנחנו דבריאנים במקום. ביבי או בן גביר? שם ביחד. לא, אבל אם צריך לבחור. בן גביר. אתה בן גביר או ביבי? בן גביר. מי את מצביעה? תשמע, בן גביר זה אסור. אני מצביעה ל... בן גביר. למה אמרת ככה? כי דומה לו. את בן גביר? לא, ביבי. לא, אבל מה... כי מרב מיכאלי היא... ובגלל זה צריך להצביע לה. כן. אתם מאיפה? תל אביב. אל גביר. בנות גביר. כי מה? בן גביר יעשה פה סדר. מערכת המשפט. אני אגיד לך מה, אני לא מעמד משפטים. באמת אתה לא מעמד משפטים? אמיתי, לא מעמד משפטים, בבר אילן. כמו יגאל עמיר. עוד שבוע מתחתנים? כן. מה אתה מעדיפים, בן או בת? רק גביר. בן גביר. בן גביר. דלים על זה. על מה? על ביבי. אבל בן גביר גם אופציה. אופציה טובה. אני ספציפית מצביעה לאלת שקד. לאלת שקד? באמת? מצאנו את המצביעה היחידה. So you American? No, I'm German. German? Oh, we got this story. בן גביר, you know בן גביר? What is בן גביר? It's a boy man. The elections now. They told you? חכה, מה, רגע. ביי, כפרה. חכה שני, אני פה עם ג'סטין ביבר. זה הישראלי היפה. כמו שאתם רואים אותו, מצביע מרץ. מרץ? מה?